בוא ומציע דף קופטט. אנחנו מתחילים במשנה, מקבל שדה מחברו לשנים מועטות. לא יזרענה פשתן ואין לו בקורות שקמה. קיבלה ממנו לשבע שנים, שנה ראשונה, יזרענה פשתן ויש לו בקורות שקמה. המקבל את השדה יכול לעשות עבודה בשדה, רק עבודה כזאת, שכשהוא גומר והוא מחזיר את הקרקע לבעלים, היא חוזרת באותו כוח שהיה לה. היא לא מוכחשת. זרע פשטן מכחיש את הקרקע, אומנם הוא מאוד משובח ומאוד מוצלח, אבל הוא גורם כחש בקרקע לשבע שנים. עד שבע שנים היא לא חוזרת לעצמה. אז אם אתה לא נמצא כאן בשדה שבע שנים, אתה לא יכול לזרוע פשטן. אותו דבר אם יש כאן קורות של שקמה. שקמה זה עץ שמוציא קורות. כשאתה קוצץ את הקורות, עד שבע שנים זה לא יגדל חזרה. אז ודאי שאין להריז, אין למקבל הזה רשות לקחת מהקורות של השקמה. רש"י אומר שכאן עוסקים בחוכר. כי קבלן, היינו אריס, אריס רגיל, מה אכפת לנו שהוא יזרע פשטן? הרי גם בעל הבית מרוויח מזה, גם הוא יקבל את החלק שלו בפשטן, שזה פרי טוב. אומר אביי, בקורות שקמה אין לו, בשבח שקמה יש לו. האריס הזה, המקבל הזה שעבד פה בשדה שלוש שנים, ובינתיים העץ השביח והוציא כמעט קורות, כן? ייקח להם שבע שנים עד שהם יהיו קורות מלאות, אבל הגיע, יש שבח גדול בעץ, מגיע, מגיע לו שישומו לו את זה ויתנו לו את חלקו. רובי אמר אפילו בשבח שקמנה מאין לו. מיתווה. המקבל שדה מחברו והגיע זמנו לצאת. שמין לו. מה פירוש שמין לו? למה לא נותנים לו? לכאורה, מה אליו? שמין לו בשבח שקמה, שהוא לא יכול לקחת, אז שמין לו את זה. עונה הגמרא לו, שמין לו ירקה וסילקה. ירקה וסילקה נעקור ונשקול, בשמה צריך לשום לו. עונה הגמרא, מדובר בדלא מתי יום דשוקה. אז לא משתלם עכשיו לעקור את זה, זה יתקלקל עד יום השוק. תושמה. המקבל שדה מחברו והגיע שביעית, שמין לו. שאתה אמרה שביעית, שביעית ויקומף כערה? מה, השביעית אומרת שהמקבל מפסיק לקבל? אלא אם המקבל שדה מחברו והגיע יובל שומין, שמין לו. שים לו שומה. אז גם פה הגמרא מתפלא. אדם שקיבל בחקירות שדה, הגיע יובל זה מופקע ממנו? מה, והקת יובל ממפקעה קבלנות? לצמיתות אמר החמונה. מי שקנה שדה לצמיתות ביובל זה חוזר. ומי שרק יורד פה כחוכר, זה לא חוזר. אלא אם היה לוקח שדה מחברו, קונה שקנה, והשקיע בקרקע. והגיע יובל, ואז הוא מחזיר את הקרקע לבעלים, שמין לו, שמין לו את השבח. וכי תהי מאוחנה משמין לו בירקה וסילקה, סילקה וירקה ביובל, הפקי ראו. מה פתאום שמין לו את זה? אלא להב שבח שקמה. ורואים ששבח השקמה, שמים את זה ללוקח, לכאורה אותו דבר נשום את זה לחוכר. תרגם הבאי, עלי בדרובה, שיין אטם דאמר קרוב, יצא ממכר בית, בפרשה של יובל. ממכר חוזר. היינו עצם הקרקע שנמכרה, אבל שבח אינו חוזר. זה נשאר שייך לקונה, אז לכן צריכים לשום לו את זה. ואתה אומר, ונגמר מיני. בוא נבוא נלמד מפה שגם מקבל וחוכר, שמין לו. לא, אין קשר, אתם זבין המעליו. ויובל הפקעת את המלכאי. המלך אומר להחזיר את הקרקע, אבל להחזיר את השבח שהלוקח השביח, זה לא חוזר על הבעלים, זה שייך עדיין ללוקח, לכן שמין לו. אבל במקבל אתה יכול להגיד שהוא לא ירד בכלל על דעת הקורות האלה. רב פופה קביל ארה להספסטה. רב פופה ירד כחוכר לקרקע כזאת שהוא מגדל שם הספסטה. קדחו פוטלה, גדלו בה, בשדה הזאת גדלו כל מיני עצים, צמחו באילנות. קיקו מסתלק, הוא היה כך וכך שנים, כשהוא עזב את הקרקע אמר לו, אהבו לשבוכת. תנו לי שבח בעצים שגדלו בזמן שאני הייתי פה מקבל את הקרקע. אמר לו רב שיש בריידר אבידי לרב פופה, אלא מעתה דקל ואלים. אדם שירד לשדה, היה שם איזה דקל, שנהיה אלים יותר, נהיה יותר גדול.
וחנן בדבוי אמר שבוכי, גם פה היית רוצה שבח. אמר לו, לא. הטעם למה דעת את דוחי נוחיס. כשאני יורד לשדה ורואה שיש שם אילן, אני מבין שהאילן לא קשור אליי. אבל אני לא ירד על דעת להשביח את האילן. לכן אני לא תובע שבח. אבל הוכה, הדעת את דוחי נחיתנה. אני ירדתי על מנת לזרוע אספסטה בכל השדה, פתאום גדלו לי פה אילנות באמצע. זה חלק מהשבח שמגיע לי. אומרת הגמרא לכאורה כמן, כי הבעיה אמר שכל האריס שיורד בשבח שקמה יש לו. אומרת הגמרא, לא חייב להיות, אפילו תמק קרוב. אתם לית לפסיידה. שם אין לו הפסד בזה שהשקמה השביחה, אבל לא חייק פסיידה. איזה פסיידה? שבמקום של האילנות הוא לא יכול היה לזרוע אספסטה. אמר לו, מה הפסדתיך? ידה דאספסטה, את המקום של האספסטה, זה מה שאתה טוען? שכל ידה דאספסטה וזיל. תקבל אספסטה כפי שהיה ראוי לגדול בשטח של האילנות. זה שווה הרבה פחות מהאילנות. אמר לו, לא, מי אמר? אנו הקורקם מרישקי רבוי. אולי הייתי מגדל שם קורקום, איזה זרע מאוד יקר. אמר לו, ככה אתה אומר? למה אתה לא אומר, אתה היית נוטי האילנות? סימן שאתה כשירדת לשדה על דעת מה ירדת? לזרוע דברים שאתה תיקח אותם. אבל לא ירדת אמרת לטעת עצים שישארו ואתה תקבל את השבח. אם ככה, גילית דעתך דלמשקל והסתלו כי עבדת. שכל קור כמריש כבזיל. מה פירוש? אנחנו נתייחס אליך כמו אחד שירד ככה. לכן, אתה נתת פה אילנות. האילנות האלה אי אפשר להעביר אותם למקום אחר. אם אתה עוקר אותם, הם מתים, הם מתייבשים. אז אם כן, אנחנו נשום לך ככה. כאילו תיקח את האילנות האלה לעץ, להסקה. זה הערך שנשלם לך. כי אתה בעצם, על דעת זה ירדת לשדה, לזרוע דברים ולקחת אותם. אין לך לדמי עצים בלבד. ולא תקבל שומה של ערך עץ שעומד לגדול או שבאמצע לגדול. רבי ביבר אביי קביל ארה, וההדר למשוניתה. גבה סביב השדה, משוניתה זה שן של סלע. קטחו בי זרדתה. גדלו שם עצי זרדים. אילנות שלעו זרדים, כך אומר רשי. קיקו מסתלק אמר לו, אהבו לי שבחוי, תביאו לי את השבח בעצי זרדים האלה. אמר רב פאפי, משום דעתיתו ממולי, כמה שאתה הגעת מבית עלי, שזה משפחה רעועה, אמריתו מי למולייתה, אתה אומר דברים גבלוניים. אפילו רב פופלו אמר על הדעית לפסיידה, שבמקום הזה הוא לא יכול היה לזרוע, קורקם דרישקה, אבל לא חמם פסיידה יסלחו, מי בכלל חושב לזרוע על הבנים? לכן ודאי אין לך מקום לתבוע. רב יוסף אבליה הוא שטלה. שטלה זה אדם שמקבל קרקע ממישהו, והוא הולך שוטל שם קרם. אז המנהג היה שהם שותפים בקרם הזה עד שהעצים מתייבשים. הוא נוטע את הקרם, מטפל בו ואוכלים חצי חצי. לא כמו אריז שמקבל קרם מוכן ומטפל בקרם ואוכל שליש. אז רב יוסף אב אליה הוא שטלה. שכיב, השטלה על הזה נפטר, ושכיב ושבק חמישה חתנבותם, השאיר חמישה חתנים. אז רב יוסף אמר, עד העידן אחד, אשתו חמישו, לא טוב לו, למה? עדו ידנה, לא אבו סמכי הדודה, ולא הם הפסידו לי. כשיש בן אדם אחד אחראי, הוא יודע שהאחריות עליו, הוא לא יפסיד. אבל אשתו חמישה, סמכו הדודה, הוא מפסידו לי. שהם חמישה אנשים, כל אחד יסמוך על השני, וממילא בסוף לא תעשה עבודה, והקרם ייפסד. אמר לו, הוא איש הקליטו שבחי ומסתלקיתו, אם תיקחו את השבח שלכם, שהכרם ישביח, שאבא שלכם ישביח, תיקחו את החלק שלכם ותסתלקו בסדר, מוטב. והיא לא מסליק נלכו בלא שלוח. כך הוא יהיה מלא. דאמר רב יהודה ויתמר אבוני, או יתמר רב נחמן, האישת לה דשחי, יורשים דילי מסתלקין אלו בלא שלוח. אומרת אמרה ולאו מילטי. זה לא נכון. הוא לא יכול היה לסלק אותם בלי שלח. זאת אומרת, האיום שלו לא היה נכון. הוא שטלה דאמר לו, אם מפסידנה, מסתלקנה. אם אני אגרום הפסד כאן בקרם, אני מסתלק. הפסיד. אמנם, הוא לא הפסיד את כל השבח, היה קצת שבח. אומר, אבי דה מסתלק ולא שבח. הוא לא ייקח שום דבר מהשבח שכן השביח. רב כהנא אמר, מסתלק ושקיל שבוחת. ומודה רב כהנא, דהי אמר,
אם הוא אמר מראש, איפסידנה, מסתלקנה ולא שבוכת. אם אני אפסיד, אני אסתלק בלי לקבל שום שבח, מסתלק ולא שבוכת. כמה שהוא התנה את זה מראש, הוא ואמר לא. אפילו אם הוא התנה מראש, הוא לא מוותר על זה. אסמכתא היא ואסמכתא לא קניא. כשהוא אמר מראש, הוא יוותר על השבח שלו, הוא לא התכוון לזה, הוא לא חשב שהוא יפסיד. אז אסמכתא לא קניא. שאתה אמר, הוא לא, ומה ישנו מאוד התנה? למדנו למעלה, שאם האריס אמר מראש, אם אוויר ולא אביד השלם במיתווה. ואחר כך הוא צריך לשלם. הגמרא, אתה מיד אפסיד משלם. איזה הפסד שהוא גרם, זה ברור שהוא באמת התחייב לשלם. אבל לא כן, מיד אפסיד, מנקין עליה. באמת את ההפסד שהוא עשה בכרם, נקזז לו מהשבח. אבל העודף, ואידך, יבין עליה. זהו, לא התכוון לוותר. רוניה, כך היה שמו, שטלה דרבין אהבה, הוא שטה לרבין איזה כרם כנראה. אפסיד. אחרי שהוא הפסיד, צלקה, רבין הסילק אותו. עושה לקמי דרובה, אמר לי, חזי מר, מה יקה אביד לי? שסילק אותי. אמר לו, שפיר אביד, עשה טוב שסילק אותך, הפסדת. אמר לו, לא יתרע בי, שיתן לי התראה. אמר לו, לא צריכה להתרות. רובה לטעמי דאום הרובה. מקרה דרדקה, זה מלמד תינוקות. שטלה, זה זה ששותם קרן. טפחה, זה השוחט בהמות. ואומנה, האומן שמקיס דם. וספר מוסה, הספר של העיר, ככה שיפרש למעלה, כמוטרין ועומדים דם. למה? אי אפשר להפסיד פה. כלול דמיסה, כל פסיידה דלו יודע, כמוטרין ועומדים דם. אם אדם השוחט יפסיד את הבהמה, תיפסד כל הסעודה. או הספר יעשה את תקלה, מה זה? הוא כאילו מוטרש, זה משהו רציני. מקרה דרדקר שאומר, אם אתה מכניס לילדים שיבושים בראש, זה לא יוצא. שבשת דעול עול. הוא שט לאדם, אמר לו, הבו נשבחוי. היה שטל אחד שטיפל בקרם, נטע אותו וטיפל בו. הכל בסדר, יום אחד הוא רוצה לעלות, לעלות לארץ הקודש. אז הוא אמר, הבו נשבחוי, תביאו לי את השבח שלי, דבהינה למיסק לעבוד ישראל. רוצה לעלות לארץ הקודש. עושה לקמי דרב פופה בר שמואל. אמר לו, הבו נשבחוי, תביאו לו את השבח שלו. אמר לו, רובה, מה פירושי הוא השבח, הרי לא ישבח? מגיע לו את כל השבח? אמר לו, לא, אני לא פרגן לשבור את כהמין, היינו את החלק שלו. אמר לו, עד הידנה ושוק לבעל הבית פלגי ושט לפלגי. אבל אשתו בואי למיטב מנטה להריסה. עכשיו בעל הבית צריך להזמין הריס ולשלם להריס שליש מהשבח. אמר לו, ריבי דשבור את כהמין. כוונתי רבע של השבח. מה הכוונה רבע של השבח? ופה מתחיל דיון. ניתן דוגמה, רשי נותן דוגמה כאן. שעל הדוגמה הזאת הוא מסביר את הגמרא. למשל, הכרם הזה השביח בשישה דינרים. זה היה שבח. אז עכשיו בעל הבית צריך להזמין הריס שיטפל בכרם. הוא ייתן להריס שליש. צריך לתת לו שני דינרים. כמה נשאר? ארבעה דינרים. ייקח השטל הזה דינר אחד, היינו רבע מארבעה. סובה רבה שלמם הריבה דהו דנקה. היינו רבע מארבע, שזה שישית, זה זוז אחד מכל השווי, מכל השווח שיש בכל הקרן. היינו רבע שהוא שישית. למה? דאמר רב מניו בבריין רב נחומי, בריין רב נחומי, ואת רדה שוקיל שטלה. פלגה, מקום שהשטה לו כהחצי. והריסה תילתה, אי שטלה דבוי להסתלו כמו כאן, יבין אלי שבוכה. ומסלקין אלי, אבל עושים חשבון, כאחד עולים תהפסד לבעל הבית. בעל הבית כמה היום אמור לקבל פה? מתוך השישה דינרים? שלושה. לכן, ניתן שליש להריס, אחד לשטל, ושלוש לבעל הבית. היא אמרת בשלומר ריבה, דהוד דנקה, היינו זוז אחד, שפיר. אלא היא אמרת ריבה ממש, רבע מהשישה, שזה זוז וחצי. אז הוא ייתן להריס שניים, שליש. והשטל ייקח אחד וחצי. כמה ישר לבעל הבית? שתיים וחצי. אז נמצא שהוא מפסיד חצי זוז. היינו, 1/12. קומתי להפסד לבעל הבית, פלגי דנקה. חצי שישית. היינו, 1/12. ככה סבר רב אשי. אמר לו רב אחי ברי דרב יוסף לרב אשי. יש חשבון אחר.
ולי מלא, אנט, מנטה דילך, אב לילה אריסה. בעצם, רב אחי בריידר רב יוסף מתייחס לכרם הזה, שבעצם חצי חצי, חצי שייך לבעל הבית, חצי שייך לשטן. אומר לו השטן, אתה את החצי שלך, תיתן להריס. ואנו, מנטי דילי, מה ידע בעיד נעביד נבו? מה פירוש? אומר השטל הזה לבעל הבית ככה, חצי מהכרם שלך, בוא נגיד, חצי מהעצים ככה אתה. עכשיו אתה צריך לקחת הריס, שיטפל לך בעצים. אני אתן לך, בוא נגיד, שהיו פה גם, היו פה נגיד שישה עצים. אז בעל הבית אתה, יש לך שלושה עצים שלך, קח אותם. עכשיו, אני אתן להריס, שימשיך לטפל לך בקרם, אני צריך לשלם לו. מה נשלם לו? עץ וחצי, משלושת העצים שלי. שאז זה בעצם יוצא, שמתוך ארבע וחצי עצים, הוא מקבל שליש, עץ וחצי. כמה נשאר לי? אני השטל, עץ וחצי. היינו, שישית וחצי. אם נחזור לכסף, זה זוז וחצי. נמצא שזה רבע מכל השישה. או, רשי אמר, אתה אומר טוב. הוא ראה שהוא חריף. אז הוא אמר, כמעט את לשחית העסקות שעם טוב אקשי. כשאתה תלך ללמוד מסכת זבחים, שהיא מסכת קשה, אני רוצה שתבוא לשאול אותי קושיות. למה? אתה תעזור לי, אני צריך לשים לב לקושיות שלך ולהגיד לך תירוצים. אני אוהב תלמיד מחודד. ככה רשי מפרש. גופה אמר רב מניומי בריידר רב נחומי, באטרה דשוקיל שטלה פלגה, והריסה טילטה, היי שטלה דבייסטה לוקה, יאבין אלי שווחה, נותנים לו את השווח שלו, ומסלקין אלי אבל, כי היחד לא ליסוד בעל הבית. אמר רב מניומי בריידר רב נחומי, קופה סבא, זה עץ גפן זקן, שהפסיק להוציא פרי. אז עוקרים אותו ומשתמשים עם העץ פלגה. נותנים לה שטל או להריס. אם זה שטן, נותנים לו חצי, כי זה חלק מהפירות. שטופון אור, אם שטופון הארץ, בא נהר שטף את כל הקרב, העצים התקלקלו. נותנים לו רק ריבה. למה רק ריבה? אז רשי מגדיר שזה שאלה על דעת מה הוא ירד. השטל שיורד לשדה, הוא יורד על דעת לקבל חצי מהפירות. וידוע שלפעמים עץ זקן, מזקין ומתייבש. אז מה עושים איתו? אוכלים את העץ, את העצים עצמם, אז מגיע לו פה חצי. אבל הדבר שבא בהפתעה, שבא קודם לזמן, הוא לא ירד על דעת זה. לכן הוא לא יקבל חצי, הוא יקבל רק רבע. ההוא גברא דמשקין פרדיסה לחברי לעשר שנים. ומה קרה? הוא נתן לו משקון לעשר שנים, שהוא יאכל כל שנה שתיגמר ההלוואה. בסוף קש לחמש שנים, אחרי חמש שנים, העצים התייבשו, הזקינו. אביה אמר, פיירי אבי, היינו העצים האלה, הם נחשבים הפרי של הקרקע. ואם כן, זה שקיבל את המשכנתא יאכל את כל העצים. רובי אמר, קרני אבי, הם לא נחשבים הפרי של הקרקע. וילקח בהם קרקע והוא אוכל פירות. כך נחלקו אביה ורובי. מיתווה, למדנו למעלה, יבש האילנו נקצת, אדם שקיבל עץ כמשכון, שניהם אסורים בו. גם המלווה לא יכול לאכול הכל לבד כי הוא גומר את הכרם, וגם הלווה לא יקבל את זה, כיוון שמגיע למלווה לאכול, כיצד יעשו אם קרו לעצים וילקח בהם קרקע והוא אוכל פירות? מה אליו? שם קראנו יבש האילן נקצץ. מה אליו? יבש דומי דה נקצץ. מה נקצץ בזמנו? אף יבש בזמנו. וקטני לקח בהם קרקע והוא אוכל פירות, אלמה שזה נחשב קרן, קרני אבה. לא, דוחה הגמרא ואומרת בדיוק להפך, נקצץ דום ידי יבש. מה יבש בלא זמנו, אף נקצץ בלא זמנו, כשזה בלא זמנו שלא על דעת זה הוא ירד, גם הבעיה יודע שזה קרן. תושמע, נפלו לה גפנים וזיתים. זקנים, אישה שנפלו לה מבית אבא שלה, גפנים וזיתים. נפלו לה גפנים וזיתים, זקנים אם מכרו לעצים ולקח בהם קרקע והוא אוכל פירות. אז מה רואים? שהם נחשבים קרן? כי אם זה פירות, הבעל הרי אוכל את הפירות. הם והזקינו, הכוונה בלא זמנה.
ובאיתם אליו מעוקים נעלי ההיא, כגון שנפלו לה בשדה אחרת, זה לא היה שדה של אבא שלה, אלא אבא שלה היה לו זכות לעצים בשדה אחרת. שאם הבעל יאכל את זה, קוקל יקרנה. במקרה כזה, זה ודאי נחשב קרן, אפילו הבעל ימודד. עד כאן דף קופטט.